יאללה, זו. תרשום, נו, אין זמן, בן אדם. אוקיי. דנה, שנייה, מהממת שם. תרשום מהממת עם א'. כן. דנה. בסדר. אני חולה. רגע, מיקי, חולה. כאילו, עד סוף שחבל על הזמן. כאילו, אם... עד סוף של כל דבר. רגע, מיקי, לאט. כאילו, אם אילת נגיד זה הסוף של ישראל, אז את אילת. אמרתי כבר שאני חולה עלייך. פסקה חדשה. ככה. דנה, פסיק. נכון, ידעתי מה זה מגיע? אני שונאת את הבן אדם. אני שונאת את הבן אדם הזה. אני שונאת אותו. תרשום, בן אדם, נו, ושונאת תרשום ממין. דנה, רציתי רק להגיד לך שכאילו פתחתי לך מועדון מעריצים. בינתיים רק אני במועדון הזה. רגע. אבל אני אשיג עוד אנשים, אני נשבעת. אז שלך, בידידות, באהבה וחום. מושפס עלייך, שלך. איך נקרא לה? חנית בן יהודה. חנית. בסדר? יאללה, נכניס את זה לפה.